אדוני אלוהיכם אמת ואמונה
הכוזות וקיים עלינו שעדנאי אלוהים ואין זולת מנו ישראל המאפדים יד מלאכים מלכנו הגואלנו מקו כל העריצים האלים כולנו מצרינו המעביר בניו בין גזרי ים סוף את רודפיהם ואת צונאיהם בתהומות טיבה וראו בניו גבורתו שיבחו והודו לשמו ומלכותו ורצון יבלו עליהם משה ובני ישראל חנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך נדר בקודש מלכותך ראו בניך בוקע הים לפני משה זה אלי ענו ואמרו ונאמר יפדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גל ישראל ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ועל ירושלים את מועדי אדוני אל בני ישראל אם גדל ויתקדש שמר הרבה ועל למד יורח עירותי וימליך מלכותי בחייכון ויומיכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ועם מרוב ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה ברילות
לבירך עצם ושירתם תושבך עצם ונחמתה דמירן ויעלמה ואימרו גדל ויתקדש שמי רבה ועלמה דברה הכי רוטה וימליך מלכותה וחייכונו ומחונו חי לכל בית ישראל בעגלה וזמן קרי ואימרו אהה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  דאמירן בעלמה ואמרו, אמן. תתקבץ אל אותון ואותון לכל ישראל, קודם אמרו נשמיה ואמרו, אמן. שלמה רבה ונשמיה, וחיים עליהם על כל ישראל, ואמרו, אמן. זה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום, עלינו על כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו, Thank you.
פה ביחד ולהרגיש את שמחת החג ואת שמחת השנה החדשה ושמחת כל הטוב הזה שמתקבץ פה ביחד. בדרך כלל נוהגות ונוהגים ממש ככה בקצה הושענא רבה בדרך לשמיני עצרת, לפני שמישהי או מישהו או מישהם יוצאים מהסוכה, מתוך החג, מתוך הסוכות, לקראת שמיני עצרת, לקראת שמחת תורה, נהוג להגיד את המילים האלה: יהי רצון מלפניך השם אלוהינו ולאבותינו ואמותינו, שכשם שישבנו בסוכה זו, כן נזכה לשב בסוכת אורו של לוויתן. ואז אומרים: ריבונה דאלמה, יהי רצון שאתה וכל מלאכים קדושים ואושפיזות ואושפיזים יהיו עמי ועמנו בצאתנו מן הסוכה, ויכנסו עמי ועמנו לבתינו, לקהילתנו, לחיים ולשלום, ונהיה כולנו שקטים ושלווים ודשנים ורעננים, יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך. וכך אומר בן אדם שיוצא ונפרד מהסוכה, שהחלום הכי גדול שלו זה שילוו אותו המלאכים והאושפיזות, האושפיזים, והקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, והסוכה, וגם אורו של לוויתן. ואני רוצה להגיד שבאמת כשאני מדמיינת איך לשבת מתחת לסוכת אורו של לוויתן, לא יודעת, לא בטוחה שזה מה שאני הכי רוצה, שזה מה שאני הכי מאחלת לעצמי. אני מדמיינת את הרגע הזה שאני יושבת מתחת לאור הפרוס הגדול, זה אמור להיות משהו מקצה העולם ועד קצה העולם. זה מגיע מרבי יוחנן, שהוא אומר בבבלי בבא בתרא, עין ה' עמוד א', עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סוכה לצדיקים מאורו של לוויתן. אז זה דבר טוב בעצם, צדיקות וצדיקים ישבו, ויפרוס את הסוכה על חומות ירושלים, וזיו אורו של לוויתן מבהיק מסוף עולם ועד סופו, כי כתוב בישעיהו: והלכו גויים לאורך, והמהרש"א אומר בחידושי אגדות שכל הגויים יהיו נהנים ממנו. אז זה צריך להיות דבר טוב, סוכת אורו של לוויתן. אז צריך לרצות את זה מאוד, שבעזרת השם נשב תחת סוכת אורו של לוויתן. קודם כל אני רוצה לומר תודה לרבי יוחנן. אני רוצה לומר תודה בגלל שלוויתן גם היה איזה מין חיה מיתית, מיתולוגית, שנחשבה לחיה שאי אפשר לעמוד מולה לעולם, היא גורל. ורבי יוחנן אמר: אני לא מסכים. אין דבר כזה גורל גדול, איזה חיה גדולה, שאני לא יכולה לה. להפך, בימים האלה, ימים שאחרי תפילות של ראש השנה, של יום הכיפורים, אני ממש מרגישה את עצמי, ואני מרגישה את היכולת לעשות בעולם. יש לי יכולת לעשות בעולם, לתת לי שם, לתת לכל דבר שם ותקווה וחלום וחזון, וזה תלוי בכל אחת ואחת מאיתנו. ואם כך, אז אולי כן לוויתן. אבל הרבה יותר מזה אומר האדמו"ר מרדומסק. האדמו"ר מרדומסק אומר: זה לא כל כך הלוויתן ההוא, המיתולוגי, זה לא זה. סוכת אורו של לוויתן זה מלשון שבט לוי. זה לא לוויתן ההוא, זה לוויתן אחר. סוכת אורו של לוויתן, הוא אומר באלף, שנזכה לשבת מתחת לסוכת האור, כמו האור הגדול, כמו האור הגנוז, כמו אור זרוע לצדיק ולישראל לשמחה, של כל מי שמלוות ומלווים בעולם הזה. של האושפיזין, אברהם ויצחק ושרה ורבקה ושפיזות, שמלוות אותנו באמת, ונותנים לנו כוח בעמידה, לדעת שאנחנו לא לבד אף פעם, לא בעמידה, לא בהליכה, לא בישיבה. אנחנו תמיד ביחד, מלווים אותנו הסבים, הסבתות שלנו, אלה שחיים ואלה שנמצאים תמיד בנשמה. והלוויתן הזה זה גם אנחנו עצמנו, שנמצאים ונמצאות כאן. וכל כך הרבה יש לנו מה לתת בעולם וללוות אחרים. והלוויתן זה הקהילה שהייתה פה כל כך הרבה זמן ביחד, בראש השנה, ביום הכיפורים. ואני יודעת שאני לא לבד. שיש כל כך הרבה אנשים שרוצים לעזור לי, ללוות אותי, ואני בעזרת השם רוצה ללוות אותם ואותם ולהיות איתם. והלוויתן זה חתן וכלה, חתן תורה וכלת בראשית שלנו, שהם מלווים אותנו, מלווים אותנו הרבה הרבה זמן מהרגע שבאתם בשערי הקהילה. ואתם מלווים אותנו באור ובטוב ובחוכמה ובנדיבות ובשמחה, וכל מי שמרגיש אתכם מרגיש לוי, מרגיש ליווי, מרגיש לוויתן ואור, אור לוויתן. והלוויתן זה התקווה שיש לנו. תקווה שעוברת מדור לדור, שיהודים לא פסקו לקוות אותה, מדור לדור. והתפילות שלנו שמלוות אותנו, וצדיקים וצדיקות שמלווים אותנו, וגיבורים שפשוט חיים את החיים, שזה אולי הגבורה הכי גדולה. זה הלוויתן.
וירושלים שמלווה אותנו, והתחלות שמלוות אותנו, והתורה שמלווה אותנו, שיותר מכל דבר אחר ניתנה על ידי לוי, ללוויים, למלוות, למלווים, כדי שאנחנו עצמנו נהיה לוויתן. אז כן, כשאני יושבת ויוצאת מהסוכה, אני ממש מתפללת ומבקשת שאני בעזרת השם אזכה לשבת תחת סוכת אורו של לוויתן, ולא בעולם הבא, בעולם הזה, שיש בו את היכולת לשבת כבר עכשיו ולעשות בו חיים של לוויתן, של אור, של שמחה, של תורה, של ליווי, חיים שלא משאירים אף אחד לבד, שלא מסכימים שאף אחד יהיה לבד, חיים שאנחנו ביחד ומרימים את הקול שלנו כדי שנהיה ביחד, שנשמע אחת את השנייה. ואני חושבת שהחיים האלה זה גם ממש השמחה של שמחת תורה, של החג הזה, של שמיני עצרת החג הזה, שמלמד אותנו שיש פה בעולם יכולת להשפיע, יש פה בעולם יכולת ממש לשב תחת הסוכה הזאת הגדולה, והיא עשויה גם מאתרוג וגם מלולה וגם מבדים וגם מדקלים, אבל בעיקר היא עשויה מבני אדם שאמורים להיות מלווים זה לזה, ושפיזות זה לזה, ושפיזים לזה לזה, ובשביל זה צריך להביא את המשקל שלנו זה לזה. ואם יש משהו שאני למדתי, אחרי שעמדתי כל כך הרבה שעות בראש השנה וביקשתי והתחננתי, ואחרי שעמדתי כל כך הרבה שעות בלב מקשיב ובאוזניים מקשיבות ובלי קול, עמדתי והקשבתי לקדוש ברוך הוא ואמרתי לו, כמה כוח אתה נותן לכולנו לעמוד, למריה, ליעלה, להדס, לכל אחד מהאנשים פה לעמוד, כמה כוח אתה נותן לנו? זה לדעת שאנחנו לא רק יכולות ויכולים לעמוד, אנחנו גם יכולות ויכולים לרקוד, שזה עוד יותר דבר גדול, שלרקוד זה כל המסה של הגוף שלנו, שתמיד אומרים תיקחו מקום, פחות מקום, ואני אומרת תיקחו מקום, תיקחו מקום בעולם. אנחנו נולדנו כדי לעשות סוכת אורו של לוויתן, ואיך נעשה סוכת אורו של לוויתן אם לא נעשה מקום לנו ולכל אחד מאיתנו? לא מקום שלנו על חשבון אחרים, אלא מקום שיש מקום לכולנו, שאפשר לשבת עם התורה, והיא עושה בשבילנו מקום. תחשבו כמה מקום התורה עושה לכולנו, שנוכל להשמיע את כל הקולות שלנו, ולשמוע סוגים שונים של קריאות בתורה, ולשמוע קולות שונים של תורה, ופירושים לתורה, ואין סוף פירושים לתורה, 70 ומיליון, ואין סוף כי זה נצח, כי היא עושה מקום לכולנו. אז איך אפשר שלא לשמוח בסוכת אורו של לוויתן, שזה לא בעולם הבא, זה בעולם הזה ממש. אז אנחנו ברגעים הקרובים, בעזרת השם, בעזרת התורה, בעזרת ירושלים, בעזרת שמחת חג, בעזרת כל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו נזמין את עצמנו להיות. נזמין את עצמנו להיות ולשמוח בנו, ולשמוח בשמחת התורה, ולעשות סוכת אורו של לוויתן. אני אזמין בכולם ממש בעוד כמה דקות לקחת את כל הכיסאות הצידה ולבוא ולהתכנס כאן, ואנחנו נעשה 7 הקפות. ויש אנשים שלא אוהבים לרקוד וזה בסדר, לא חייבים, יש כל מיני דרכים, כל אחד ימצא את הדרך שלו. ויש אנשים שלא רוצים להחזיק ידיים כי ידיים הם נזהרים בקורונה, זה בסדר גמור, אנחנו צריכים להיות פה באופן שנוח לכל אחד מאיתנו, ושכל אחד ואחת מאיתנו מרגישים שהם יכולים ושזה נכון להם בקצב שלנו. אם יש מישהו שרוצה בהתחלה לשבת, זה מצוין, לשב בסוכת אורו של לוויתן. אם יש מישהו שרוצה לקפוץ בסוכת אורו של לוויתן, לרקוד בסוכת אורו של לוויתן, יש הרבה דרכים לשמוח ולחיות בסוכת אורו של לוויתן. אז אני רוצה לאחל לנו, יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו, שכשם שישבנו בסוכה, כן נזכה לשב בסוכת אורו של לוויתן. ריבונה דאלמה, יהי רצון שאתה וכל אותם מלאכים קדושים ואושפיזות ואושפיזים יהיו עמנו בצאתנו מן הסוכה, ויכנסו עמנו בשמחת תורה, בשמיני עצרת החג הזה, לבתינו, לשנה הזו החדשה, לחיים ולשלום, ונהיה כולנו שקטים ושלווים, דשנים ורעננים ושמחים, יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. חג שמח, שנה טובה. כן, תודה רבה.
אתה הורית לדעת, יד עוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
יודע שהרבה הרבה אנשים לא יכולים לרקוד ולא יכולים לסמוך ולסמוך לחלק. אז אנחנו נבקר שלהם, אנחנו נחלק את זה לעוד אנשים. Thank you.
לגברים, לנשים, לאנשים מכל ההגדרות, מכל הזהויות, מכל אורחות החיים, מכל הסוגים, לכל העמים, לכל יצורים, לכולנו יש מקום. והתמילה והאמונה, שאם הקדוש ברוך הוא ברד כל העולם, הקדוש ברוך הוא אחד ברד כולנו, אז נועדנו להיות בדיוק ככה, בדיוק, בדיוק כמו שאנחנו. אז בהקפה הזאת אנחנו ניקח כמה דקות גם להודות לחברים הנוצרים שלנו שנמצאים איתנו, תודה רבה, וגם להודות לחברים מוסלמים שהולכים איתנו, וגם לקוות שיהיה לנו את הכוח ואת העוז לעשות שלום בעזרת השם בעולם. אז אנחנו בהקפה הזאת נשיר ונבקש עלינו שנצליח לעשות שלום, ושהקדוש ברוך הוא ינחה אותנו בעזרת השם לעשות שלום. ויש לנו שלושה ספרי תורה בהקפה הזאת, התורה תעבור מצד תורה אחת צד הזה, ותורה שנייה לצד הזה, והתורה שלישית תעבור פה בצד הזה, כדי שכל אחד ואחת ייתן לנו כוח, כל אחד ואחת, ואנחנו ניתן כוח לתורה בעזרת השם, כדי שנוכל בשנה הזאת לעשות עם הרבה הרבה אמונה, לעשות בעולם עולם של ברכה, עולם של תקווה, עולם של שלום בעזרת השם. בגלל שהתורה עוברת בין הרבה מאוד אנשים, אני רק רוצה לבקש שנשים לב גם למקום וגם לזמן. כל אחד יחזיק רגע ויבקש את כל מה שהוא רוצה והיא רוצה, ועל כל העולם כולו, ואז יעביר הלאה את התורה. כדי שנצליח לעשות ציבור, וגם בסוף לאכול ארוחת ערב. קדוש ונורא.
אדוני אלוהינו ולהבטני בניכני, שתבטל מלחמות ושפיכות דמים מן העולם, ותמשיך שלום גדול ונפלא בעולם. ולא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה, רק יכירו וידעו כל יושבי תבל את האמת לאמיתה, שלא באנו לזה העולם בשביל ריב ומחלוקת, ולא בשביל צנעה וקנאה וקנטור ושפיכות דמים. רק באנו לעולם כדי להכיר אותך, תתברך לנצח. ובכן רחב עלינו וקיים בנו מקרא שכתוב, ונתתי שלום בארץ ושכבתם באין מחריד, והשבתי חיה רעה מן הארץ וחרב לא תעבור בארצכם, וידל כמה עם משפט וצדקה כנחה מאיתן, כי מלאה הארץ דעה את אדוני כמה עם מפליה וחסים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, ולכולם. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, השמיים, השמיים.
שכר בוא נחיים בשום צדק וחסדך ירדנו בעבוד תמיד עבדך אל תחשב בני משיחך Yeah.
יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל משפטי תבל ואימו אמן.